מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארור ממך אדוני כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. אדוני אלוהי שיבתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מנשול נפשי, חיתני מיורדי בו. זמרו לאדוני חסידיו, והודו לזכר קודשו. כי רגע באפו חיים ברצונו, בערב ילין בכי ולבוקר רינה. ואני אמרתי ושלוי ואלמות לעולם, אדוני ברצונך העמדת להררי עוז. הסתרת פניך הייתי נבהל. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. מה בצע בדמי בריתי אל שחת, היותך עפר יגיד עמיתך. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזר לי. הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה. למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם אודך.